כמפקד, וכמו עוד הרבה אנשים כאן שבעבר היו מפקדים, הדוגמה האישית זה הדבר הראשון. זה הדבר הראשון, זה הדוגמה האישית. להיות ראשון בפתח, להיות ראשון בתרגולים, להיות ראשון בהגעה. וכאן אנחנו נתקלים למעשה בחבורה של קציני קונספציה שמחליטים לתחקר את הכוח שכן חתר למגע, את אותו הכוח שהתמודד מול 300 מחבלים ביחד עם חברי כיתת הכוננות הגיבורים של בארי ועם אזרחים שהגיעו לשם בנחיתות טקטית שאלוהים ישמור. אבל אני גם רוצה להסתכל על נקודת האור כאן, אדוני היושב ראש. יש כאן נקודת אור. אזרחי המדינה הם אנשים חכמים. האזרחים סולדים מהתחקיר המשפיל, הביזיוני, שנוגד כל ערך במנהיגות, בפיקוד, נוגד את ערכי הצבא, נוגד את ערכי הלחימה, הוא פשוט נוגד הכל. הוא פשוט בושה וחרפה. ואני קורא לך, הרמטכ"ל, תגנוז את התחקיר הזה. תשמש דוגמה אישית ותחקור מלמעלה, תתחקר מלמעלה את כל אלה שבאותה שבת בבוקר התברברו בניווט. את כל אלה שבאותה שבת בבוקר לא חשבו אפילו לומר פשוט לכל הצבא לנוע דרומה, להציל חיים.